החשוב ביותר בעם ישראל, הדבר החשוב ביותר בעם ישראל, זה היסודות של מאכלות עשירות. אמרנו לכם כמה פעמים שאפילו צדיק ייכשל בשבת, יחלל שבת. אפילו צדיק ייכשל ביום הכיפורים, אבל צדיק לא ייכשל במאכלות עשירות. אמרתי לכם את התוספות, זוכרים את זה? כן, שהתוספות שם אומרים שבאמתם של צדיקים, איך אתה אומר שהכילו את הכהן גדול מאכלות אסורות, אשתה בהמתם של צדיקים, אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, כמו חמורו של רבי פנחס בן יאיר, שלא רצה לאכול מצעורים שלא מאוסרים. איך אתה אומר שצדיק ייכשל במאכלות אסורות? אז מקשיב התוספות קושיה גדולה, ראינו שצדיק חילל שבת, ראינו שצדיק אכלו בכיפור, תוספות מביאים ראיה שהיה להם טעות בין ארץ ישראל לכיפור, והקידוש של ארץ ישראל הוא האמיתי, ובבבל היו שם גאונים וצדיקים וחסידים וקדושים, הם אכלו ביום הכיפורים. מה שאצלנו היה כיפור בישראל, אז ראינו שאכלו בכיפור, ראינו שעוד, ומביאים דוגמאות. אומרים התוספות, אבל דבר איסור לא יכול להיות שצדיק. ואם דבר איסור אכל את זה צדיק, סיבן שהוא לא צדיק. למה? בהמתם של צדיקים, אין הכיום מביא תקלה על ידם. היום אנחנו עומדים במאכלות אסורות, בפרשת שמיני קראנו, ועכשיו אנחנו, אחר כך פרשת נגעים, והשבת הזה, אנחנו לומדים את העניין הזה של עריות. הגמרא אומרת שגזל ועריות, נפשו של אדם מכבדתן ומתאווה להם. קשה מאוד לשמוע. פעם אני גם אמרתי לכם שהרמב״ם עליו השלום, ספר הקדושה שלו זה ספר של עריות ושל מאכלות אסורות. ואמרתי לכם דבר נפלא, שאם אתה תשאל היום בעלי בתים, הרמב״ם כתב 14 ספרים. מה זה אהבה? לא ידעו. אהבה זה אהבת האדם והבורא. מה זה מדע? הוא כותב דיני עבודת כוכבים, שזה שכל של אדם לבדול מהם. בין זה הוא כותב גם ספר רפואות שם. זה מדע, אהבה. מה זה עניין של נשים? איסורי נשים, מה שהיא כתובה, קידושין, מובן. מה זה קדושה? תשאלו את רוב האנשים, יגידו בית המקדש, השני יגיד אולי תפילה. אבל האמת היא מה הוא כתב שם? איסור עריות ואיסור מאכלות אסורות. זה הדברים שהוא כתב. איסורי ביאה, שלושה דברים, איסורי ביאה, ומאכלות אסורות ושחיטה. זה מה שהוא כתב, זה כל קדושה. למה? הסברתי לכם פעם, אני אגיד זה עוד פעם, שאצל הנוצרים ואצל המוסלמים ואצל ההודים קדוש פירושו פריר. אצל ההודים מה זה פריר? מענה את עצמו, לא אוכל, לא שותה, צם. הוא תמיד אומר אני קדוש, אני לא אוכל ולא שותה, אני צם, או שאני אוכל רק אני יודע כמה גרמים ומזה אני חי, או שאני שותה טיפת חלב מזה אני חי, ואני לא נהנה מהעולם הזה. זה ההודים. אותו דבר גם כן הנוצרים. מה זה קדוש? יש להם משרד השתקנים, ששם לא אוכלים ולא מדברים בכלל, יושבים כל היום, רק חושבים ורק קוראים את כתבי התומעה שלהם. זה נקרא קדוש, לא להתחתן, לא לגוע באישה, זה תמה, לא לעשות זה, זה תמה, צור של קדושה. אצל המוסלמים אותו דבר. אצל העם היהודי, הקדושה היא, לפי הרמב״ם, זה לקדש את הדבר הבשר הזה. איך אתה מקדש אותו? על ידי שאתה שוחט אותו, על ידי שאתה מולח אותו, על ידי שאתה אוכל אותו שלא טרפות ולא נבלות, אתה מעלה את הדבר הזה שהוא חומרי לדבר רוחני. פעם נתתי לכם עכשיו דוגמה יפה. אדם הולך ברחוב ורואה כבש מת. כולם אומרים, הוא מסריח. אבל היהודי החכם מה עושה? פושט את האור, מנקה את האור, מוציא מעליו את כל הלכלוך ובונה עליו ספר תורה. אז עכשיו הוא מביא ספר תורה לבית המקדש, לבית הכנסת. מה הדבר הכי קדוש אצלנו? ספר תורה. ממה הוא עשה אותו? מהדבר הכי מאוס, מנבלה של כבש. מנבלות גם אפשר לעשות ספרי תורה, לא צריך שיהיה דווקא שחוטות. ככה הגמרא מספר במסכת שבת, דף קכ"ח אני חושב. על כל פנים, האדם לקח את הדבר השרוח, את הדבר הירוד, את הדבר המת, ועשה אותו את הדבר הקדוש ביותר. זה התפקיד שלנו בעולם. אותו דבר, ביאות אסורות. תיקח את הביאה ותעשה אותה קדושה.
תיקח את זה ותחשוב, אני רוצה להביא ילד קדוש, אני רוצה להביא מוקדם כמו משה רבנו, אני רוצה להגדיל אותו, אני רוצה לחנך אותו. אז אתה לוקח ביאה והופך אותה לקדושה. איך? על ידי מחשבה ומעשה טהור. אותו דבר האכילה, אותו דבר שאר הדברים. לכן הרמב״ם אומר, אנחנו לא נוצרים ולא מוסלמים. אצלנו תקדש את העולם הזה. תחיה. הבאתי לכם ירושלמי, אתם זוכרים? שעתיד אדם ניתן את הדין מה שראו עינה ולא נהנה. זה סוף ירושלמי, סוף קידושין. אם אתה רואה דבר יפה, תהנה ממנו, זה גם רצון הבורא. אוי, הביאו היום אבטיח טעים, חם, יש אבטיח קר, תהנה ממנו. הביאו פרי יפה, תהנה ממנו. תתחתן עם בחורה שאתה אוהב, מצווה גדולה. תיקח ותגדל ילדים בצורה שאתה אוהב, מצווה גדולה. תאכל בשר שמן ויין ישן שאתה אוהב, ביום שבת, למה לא? מצווה גדולה. תאכל קורבן פסח ביום פסח, בליל הסדר, בקרוב שיהיה. אתה שוכח את כבש בן שנתו, ואתה לוקח אותו ואוכל אותו צליב, איזה טעים, אתה עושה מצווה. אין דבר, תאכל, תשתה, אבל תקדש אותם. תעלה אותם, תיקח אותם, תברך עליהם. זה התפקיד שלנו בעולם. לכן, הביאות האסורות הן בגבול הכי חמור. או שהאיסור שלהם הכי חמור, שזה סקילה, שריפה, הרג וחנק. אדם שהולך עם אשת איש, חונקים אותו. אדם שהולך עם ביתו, חס ושלום, באיש ששריפו אותו ושורפים אותו. אדם שהולך, חס ושלום, בילד עם אמו, סוקלים אותם. יש לנו את כל ארבעה מיתות בדין באיסורי ביאה. זה ממש סמל של איסור חמור, איסורי ביאה. מצד שני, זה קדוש וזה מצווה. יש חיוב לאדם להתחתן בגיל צעיר, יש חיוב לאדם להביא בנים. זאת אומרת, אתה צריך להשתמש. אותו דבר עכשיו אכילה. הירושלמי מסיים את זה בצורה יפה. שאותו התלמיד היה תמיד שם, כל יום שם סנטים בצד. אשתו אומרת לו, למה אתה שם כאן סנטים בצד? אומר לה, שיבוא פרי חדש, לא עבור על דברי רבי שאמר שאדם עתיד ליתן את הדין על מה שראו עינה ולא נהנה. אני רואה, מביאים איזה פרי יפה ומתאבה לו, אני, יש לי כמה סנטים, אני אקנה ויברך עליו שהחיינו. אם כן, אתה רואה מהיהדות שהיא שונה בכל הדתות האחרות. הכל אצלנו טוב, אין רע. הכל טוב. השאלה, אם אתה מכוון את זה לטוב. אז יש שלושה דברים צריך פה. מחשבה, דיבור ומעשה. המעשה אתה צריך לשחוט את הפרה, הדיבור צריך לברך על השחיטה, והמחשבה, שיהיה לך מחשבה אך ורק לעשות את רצון הבורא. אז אם אתה עושה את הדברים האלה בחתיכת הבשר, אתה מקיים את זה. כמו שידוע מה שהראשונים אומרים, מה זה בכל דרכיך דעם. מה זה בכל דרכיך? אז אומרים, אם אתה מתכוון כל מעשה שאתה עושה למחשבה טובה, זה מצווה. למשל, אתה ישן. אתה אומר, אני ישן בעזרת השם כדי שאוכל לקום מחר לתפילה, לא יהיה מבולבל, ואוכל לכוון בתפילה. זה מצווה. אני ישן כדי שמחר אוכל לשמוע את השיעור. לא יהיה כמו שיש תלמידים, גופו פה וראשו בשמיים, וסולם ארצה, מוצב השמיים, כתוב שם, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. יש כאלה, לא יושנים פה. תישן! כמה ש... 7 שעות, 8 שעות, תישן! תעשה ספורט, בטח! למה אתה עושה ספורט? עושה ספורט כדי להיות בריא, לעבוד את השם. אספר לכם סיפור יפה מהבעל שם טוב הקדוש, יש סיפור יפה. הבעל שם טוב הקדוש פעם אמר לתלמידיו, יש אחד שמאוד אוהב את השם, מאוד אוהב את השם, סיפור חסידי מאוד יפה. אמרו התלמידים, בואו נלך, אמר בואו נלך אליו. זה האיש הזה עובד את השם, זה איש מיוחד, יש יחידים בעולם כמוהו. טוב, נלך. הם באים אליו, רואים בליל שבת שהוא לובש את הקיטל שלו, מתפלל צ'ק צ'ק תפילת מנחה. איפה קדוש? אומר, תשתקו. אחר כך רואים אותו, בא מתפלל ערבית גם כן, אחד, שתיים, לנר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 נ
גמר את התפילה. אמרו, איפה קדוש? אמרו להם, תשתקו, תסתכלו. אחר כך באים, עושה קידוש, עברי ברמם, עברי פרי הגר, חצי אומר, חצי לא אומר, עושה קידוש, יאללה, בולע יין. שואלים אותו, איפה הקדוש? הוא אומר, חכו. אחר כך רואים אותו בעלה משפחת הבלעים, מביא בשר, עופות, דגים, יאללה, אוכלים, אוכלים, עוד. אומר אשתו, מה נגמר? תביא הצלחת השנייה, מביאים. שואלים אותו את הבעל שם טוב,
איפה הקדושה? אומר, חכו. טוב, רואים את הבלע, משפחת הבלעי ובניו יושבים וזוללים ואוכלים, אז אומר להם, נו, גמרנו את הארוחה, איפה? אמר, עכשיו תשאלו אותו למה הוא כזה זללן. אומרים לאדם הזה, תגיד לנו, למה אתה כל כך הרבה אוכל? אמר, אני אגיד לכם, כשהייתי ילד, ראיתי שלקחו יהודים ושרפו אותם. ועיניי ראו ולא זר. אותו היום אני אמרתי לעצמי, אותי לא ישרפו כך, אני יהיה אדם הכי חזק והכי גיבור, ואני אכה בהם ואשבור להם את כל העצמות. ואם ישרפו אותי, לכל הפחות שיהיה מדורה גדולה, שלא יהיה מדורה קטנה. אם כן, הסיפור הזה מצחיק, לא? אבל זה בכל דרכיך דאהו. זאת אומרת, גם כשהיה זולל וסובה, גם היה לו מטרה שאני אגידו שאני יהודי, יהודי לא, לא נהרק סתם, יהודי נלחם איתם, ישבור להם את העצמות, ובסוף כשיהרגו אותי לכל הפחות, יהרגו אותי וישרפו אותי באש גדולה. היהדות, זה הרעיון של הפרשה הזאת, שבכל דרכיך דאהו, יש איסורי ביעות אסורות, ויש גם כן כנגד זה מצוות בביעות האלה, איך? מצוות עונה, מצוות להביא ילדים, מצוות לגדל ילדים. יש המון המון מצוות בדברים האלה שזה נקרא ביאת איסור. עבירה, מצווה. אותו דבר אכילה. אכילת איסור קראנו בפרשת שמיני, אבל כנגד יש בה אכילה של מצווה. אין דבר כזה של עצום, כמו ההודים או כמו הנוצרים, להיות כל היום שותק. לא, ודיברת בה מדברי תורה, תדבר. אדרבה, עם חבר תדבר. יש מצוות... יש מקום שנקרא מסדר השתקנים, זה ליד לטרום. כן, שמעתם מזה? שם יושבים אנשים לא מדברים, עד שהם מתים, ואומרים שיש משדי אחד שם, היהודי, שהוא נהיה קרדינל. לא מדבר. היה אומרים, היה עושה פעם... אבל אין נשים שם. כן, לא, אין נשים, אסור, אסור. למען צדקו יגיד תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש ורבה.